היי, אני רוצה להגיד לכם משהו שמאוד כואב לי. יש רבנים בעולם הזה שמורידים את האנשים למצב של בלון עם אוויר ומפנצ'רים אותו. מי הם? אותם רבנים שהם עובדי עבודה זרה. אתמול באה לי בחורה, ילדה בת 18 אחרי השיעור באור יהודה. מה זה כאב לי הלב עליה? כזאת ילדה, באמת, בן פורת יוסף. הבן זוג שלה עושה לה צרות צרורות, בוגד בה, מחליף אותה, מתעלל בה, לא מעריך אותו, אז מה הוא לא עושה לה? בקיצור, גמר לה את הנפש. למה את נשארת איתו? היא אומרת, אמא שתלכה לאיזה רב פלוני, באיזה מושב פלוני, והוא לקח 350 שקל לשתי דקות, ואחרי שלקח 350 שקל לשתי דקות, הוא גם אמר לאמא שלי, לגבי הבחור של הבת שלך, זה הזיווג שלה משמיים. איך אתה יודע? אימך שמך, יאבד זכרך, מתונף שכמוך, אחיין ונין של ישו. אתה לא מתבייש? ממתי קובעים זיווגים? ממתי קובעים מי הזיווג שלך? על פי רוח הקודש. אין לאף אחד רוח הקודש. ולמי שיש רוח הקודש, העולם לא משתמש בה, ובטח לא פוסק הלכה, או קובע העתיד של אף יהודי, על פי רוח הקודש אם יש לו. הרי מי שיש לו לא מראה שיש לו, ומי שיודע לא מראה שהוא יודע, ומי שיש בו קדושה לעולם לא משתמש בה לסחור ולעשות סחר מחר מהקדושה שלו. בבא סאלי לעולם לא סחר בתורה שלו. הרב יורם אברג'ל היה מתנהג לאנשים במתיקות, לעולם לא סחר בתורה שלו. כל הבבות היום זה אימך שימם, זה שקרנים. זה עובדי עבודה זרה שהרסו לאנשים את החיים, פינצ'רו אותם, הורידו להם את האוויר, הטעו אותם. את צריכה להחליף שם, יש לך בעיה בשם. איזה... איך אתם מאמינים לזה? איך אתם מאמינות לזה? הרי אני מכיר יצחק שהוא סטלן, ויצחק שהוא נרקומן, ויצחק אברך, ויצחק צדיק, ויצחק רשע. אני מכיר מלא יצחק שכל יצחק שונה זה מזה. אני מכיר אחד מזל סרטן, ואחד מזל סרטן, והשני מזל סרטן, והשלישי מזל סרטן, והמזל שלהם שונה. עם ישראל מעל המזלות. אם קוראים לך שושנה, ולבעלך יקראו ברוך, זה לא מתאים לפי השמות. מי אתה, יא סמרטוט? אתה לא מתבייש? אני מכיר שושנה וברוך התגרשו. אני מכיר שושנה וברוך שהיא נפטרה, הוא יום אחרי נפטר אחריה מרוב אהבה אליה. ממתי קובעים זוגיות או קובעים עתיד או קובעים מה יהיה מחר טוב לך? על פי מה אתה קובע? על פי ידע אחד, אומרים רבותינו. רק על פי ידע הוא מודע שיש לך על בני אדם. אתה יודע, זה ככה מתנהג, זאת ככה מתנהגת. על פי זה אתה יכול להחליט, זה לא מתאים. זה אחרי שאתה מכיר את הנפשות של הבני זוג לעומק. אתה מכיר אותה, אתה מכיר אותו, אתה שנים שומע אותם, אתה שנים מבין מה הם עוברים, אתה שומע אותם, אתה אומר איך אני אעזור להם, אתה עוזר להם, אתה רואה שכבר אין לי מי לעזור, אין לי מי לדבר. נשמע, זה לא מתאים, כבר די, חלס, אתם חלס, אתם נשארים, אתם תסבלו כל החיים ביחד. או שאתם עובדים על עצמכם ומשנים, או שאתם נשארים כמו שאתם נשארים, אתם לא מתאימים. חילה, אני לא ברוח הקודש. אני שומע אתכם, אותך ואותך, אותך ואותה. אני שומע כבר שנים. אתם חבל, אתם תרסו אחד לשני. ועוד יהיו ילדים יותר מסכנים יהיו. אם אבא ואמא שלא יסתדרו, איזה מסכנים יהיו. יהיו כל היום ישמעו צעקות וצרחות, הם רק יפקו ויסבלו. חבל להביא ילדים לכזה דבר. חבל, לא חרם. לא חרם על הנפש של הילדים. זיווגים קובעים על פי מעשים, סוטה, בית, א'. זיווגו של האדם על פי מעשיו, אז זיווגו מושלם. פי המעשים שלו. מישהו פעם קבע זיווג לפי רוח הקודש? תנאים לא קבעו את זה. הם מוראים לא הרשו לעצמם. אתם רואים בתורה שלנו, תורה נביאים כתובים. אתם רואים אליעזר עבד אברהם מסתכל וזה ו... ו-, ו- לא, הוא ראה מידות טובות, זהו. הוא ראה התנהגות, אצילית. הוא ראה חסד, גמילות חסדים. זהו, זה מתאים, נגמר. הוא שאל, רבקה, מתאים ליצחק בשמות, רגע, גימטריה, באיזה תאריך נולדת? איפה זה כתוב? לכן, רבותיי, אני רוצה שאתם קודם כל תצילו את עצמכם פה, קריית גת. תצילו את עצמכם, למה בסביבה שלכם
ברדיוס הזה פה של כל הדרום יש מלא בבות וחרטות. מלא יושבים במושבים ובערים. מלא מלא שקרנים ומתונפים. מלא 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 רבני שקר, עובדי עבודה זרה, שמפנצ'רים את היהודי, את הרוחניות שלנו, על ידי זה שהם רואים. בוא הנה, אם הוא היה רואה, שיגיד לך מה המספרים של הלוטו. נמלא, ניתן לו חצי. לא צריך 350 שקל. תגיד לו, אחי, אין לי 600. לא צריך 600, תן לי 6 ונוסף. 6 מיליון אתה, 6 מיליון אני. הרי אתה רואה, יא כלב, נכון? אז תגיד לי את המספרים. וביחד נראה שקלים. למה אתה לוקח מני ומתא אותי? כי הם מקולבים. הם תמאים. הם עובדי כוכבים. ואנחנו אצלהם מפונצ'רים. כל מי שהולך לרבנים האלה, שאלה כביכול יודע דבר, רואה דבר, מרגישים דברים, תזכרו ותדעו. קריית גת, אתם בגדר משועבדים, אתם בגדר עדיין בארץ מצרים, אתם עדיין בבית עבדים. כי כל התרגיל של פרעה היה לעבוד ולרמות ולשקר ולהעביד בפרך את ישראל. וזה מה שהם עושים הרבנים האלה. כי זה הרומן. אף פעם אל תלכו אליהם. בא לי איזה בחור מתוק, אומר לי, הרב, מה אתה אומר? אני והתחתן איתה? אני לא מכיר אותך צדיק. טוב, אני אגיד לך שמות. לי קוראים פלוני ולה קוראים פלונית. וואו, מה זה אומר? הרב יראה לפי השמות? איך רואים לפי השמות? אתה יכול להסביר לי? מאיפה אתה מביא את זה? אני מכיר עמית, נשוי, לבחורה בשם אילה. מה זה זוג בן פורת יוסף? אני מכיר עמית, נשוי לבחורה בשם אילה. אש וגופרית מן השמיים. כל היום פצצות ופיצוצים בבית. אני מכיר בחור נולד באותו תאריך של החבר שלו. זה הגורל שלו כזה, זה הגורל שלו אחר לגמרי. מי יכול לקבוע על פי תאריכי לידה, שמות, מספרים, תאריכים, אותיות? צאו מהדמיון שיש רב שרואה ומרגיש וחושש וחושב איזה... צאו מזה מיד. צאו מזה, זה כל רבותינו בזים לדבר הזה. אף פעם בעולם לא היה דבר כזה בעולם היהודי. אין דבר כזה. אין מושג כזה לקבוע מה העתיד, מתאימים, לא מתאימים. תפתחו עסק, לא תפתחו עסק. יודעים כמה? הלכו לרב, אמר להם ברכה והשכה תפתח, התרסקו. את כל היהדות הוא זרק לפח. הוא כל כך האמין ברב הזה, שמבחינתו יותר אין יהדות. אבל למה הלכת? מי אמר לך שזה נכון ללכת? הוא כולם הולכים. נו, אז הם כולם קופצים לאיזה לבה רותחת וצועקים, וואו! הם נשרפים, הם לא נהנים. אתה גם צועק, מה אתה מבין? אז זה אומר רבי נחמן, אי אפשר להשיג את המעין עולם הבא, את הבחינה הזאת, אם אנחנו הולכים לפי עובדי כוכבים. אי אפשר.